טבלה מעניינת, כמה פרקים בספר דברים כנגד האלף שלנו, כפי שמאגון מבילנה, חורבן ישראל ב-A-T-P-G, לא יומן, על ידי השמאל, לפיד, ליברמן, א' ברק, והבשרה הטובה, שזה באמת אחד הסימנים של ביאת המשיח, אשר בן יוסף, אשר בן דוד, כפי שאומר המהר"ל, לפני שבונים בניין חדש, צריך להרוס את הישן. צמח בן דוד, הצמח שמח אחרי ריקבון, וזה לצערנו מה שהיום קורה, והמדינה הזאת שמתפרקת, ממש בזמן המתאים שלושת השבועות לפני תשעה באב.